תגידו את האמת. כמה פעמים אמרתם לעצמכם, זהו, השנה אנחנו מתחילים התחלה חדשה, ולא הלך. ושוב נפלתם, ושוב התרסקתם, ושוב הכל מתחיל מההתחלה, אותו סיפור עד שמגיעים לכיפור, ועוד פעם, אני מתחיל דף חדש. זהו, אני מתחיל מההתחלה, וזה לא הולך, וזה לא הולך, וזה לא הולך. למה? כי אנחנו לא מתחילים נכון. אז בואו נדבר על התחלה נכונה. מה זה התחלה נכונה? סוכות. למה סוכות? רבותיי, סוכות, תחילת השנה, שמחה, החג הכי שמח, ושאבתם מים בססון. בואו נתחיל נכון. איך מתחילים נכון? רבותיי, כשרוצים לבנות בית, מה צריך? יסודות. יסודות יציבים, יסודות חזקים. גבר ואישה מתחתנים, שיש יסוד חזק, הם יכולים לבנות בניין עד יד. גם אנחנו, שאנחנו רוצים להתחיל שנה טובה, אנחנו צריכים להשקיע בהתחלה. מה זה התחלה? סוכות. לבנות סוכה יפה, לקיים את ההלכות, להקפיד על ארבעת המינים, להקפיד על ההידורים, תהדרו, תעשו בשביל הקדוש ברוך הוא, תפתחו פתח קטן לכבוד השם, והשם יפתח לכם פתח ענק, פתח עצום, ולא זו בלבד, גם המזל שלכם משתנה. שאברהם אבינו רבותיי, רצה שהמזל שלו יגבר, הוא ראה שאין לו ילדים לפי המזל. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? צא מהצטגננות שלך. מה זה צא? גימטריה צא 91. 91 גימטריה סוכה. למה סוכה? משנה מקום, משנה מזל. כשאתה נכנס לסוכה, אתה זוכה לצאת מהצטגננות שלך. אתה זוכה שהכל מתהפך לטובה. אתה זוכה להיות מעל הכוכבים, מעל המזלות. אתה זוכה להיות כמו אברהם אבינו. אברהם העברי. כל העולם מעבר אחד. ואתה מהעבר השני. אתה נדבק באברהם אבינו. אתה זוכה להיות יהודי. אתה זוכה להיות שונה. אתה זוכה להיות מיוחד. לא כמו כל הדגים ששוחים בזרם. אתה יכול לשחות גם נגד הזרם. כשזה לא הולך לפי רצון השם. כשזה הולך לפי רצון השם, אנחנו עושים מה שהשם רוצה. אנחנו הולכים רק לפי דרך השם. וכשזה לא הולך לפי רצון השם, אנחנו יודעים לשחות גם נגד הזרם. רבותיי, תתחילו שנה חדשה. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שיהיה לכם הצלחה מסחרת, ונזכה כולנו להשקיע בסוכות, כי הכל הולך אחר ההתחלה. אהבתם את הקטע? רוצים שגם לחברים שלכם תהיה התחלה חדשה? שתפו את הקטע, ותגידו להם שכל ההתחלות תלויות בסוכה. כל ההתחלה תלויה בסוכה. יהי רצון שנזכה לשאוב את האור הגדול שבסוכה, ונזכה להתחלה חדשה.